כן, אז אלה השכונות הכי מוזכרות בישראל, אבל צריך לומר, הנתונים מראים שבכל הארץ 30% מתושבי ישראל כיום גרים בשכירות, והנתח של השכירות הולך ועולה. מה קרה? פתאום אנשים לא רוצים דירה משלהם? קודם כל, קשה לקנות דירה משלך, וגם הרבה פעמים, למשל, עבדך הנאמנה פה, קנתה דירה שהיא מזכירה אותה, וסוחרת בעצמה. אז אני נכנסת לשוק, על אף שאני מחזיקה דירה, כאילו... זאת אומרת, יותר אנשים לא גרים בדירות שלהם. כן, אין לך את ההון העצמי, או אתה לא רוצה לעמוד בריבית הגבוהה, אז אתה קונה דירה יותר קטנה, וממשיך לגור בשכירות, עד ששכר הדירה חונה גם אותך, או שלא, יש אנשים שממשיכים לגור בשכירות גם, זה... צריך להגיד שנתונים שפורסמו היום מראים שהיחס בין המחירי שכירות למשכורות בארץ הוא מהגרועים בעולם. קודם כל, זה שאנחנו רואים שעליית היקף השכירויות הולך וגדל, לטעמי לפחות זה דבר, מגמה רק חיובית. מדוע? זה גם מאוד תלוי, אני חושב שזה שינוי לא רק כלכלי, אלא גם של תפיסה וגם דור אחר, שפחות זקוק ומרגיש שיש לו צורך להיות נטוע בתוך הבלוקים. בעניין הזה, קודם כל, זה עניין של היעדר יכולת וקושי באמת לגעת בדירה, ושניים גם לדעתי של פיוריטי. אנשים לאט לאט מעדיפים לשמור אולי יותר הון פנוי, ולא להיות משועבדים להתחייבות או למשכנתה כזו או אחרת. גם אם נשים בצד רגע את עולם הריביות והמשכנתאות הגבוהות, כי הוא זמני או שנסתגל אליו, עדיין צריך לזכור שמדינת ישראל עוד לא פיצחה את הקוד. מדינת ישראל עוד לא פיצחה את השוק של השכירות המוסדית ארוכת הטווח. זה עוד לא קרה. אנחנו פוגשים יותר ויותר פרויקטים כאלה. אבל הם לא קורים. מי שכן יצא לו לראות, דרך אגב, פרויקט כזה, סיפרה גילי שהיא חיה, אבל יש היום פרויקטים במער של תל אביב, של קבוצות גדולות. מנסים לעשות את זה כבר הרבה זמן, ששוק השכירות יהיה ממוסד, כמו במדינות באירופה, שבהם יש שכירות סגורה, מוגבלת, אנשים יודעים כמה הם משלמים לטווח ארוך. אגב, בוא נאתגר את השוק הזה יותר, שההתחדשות העירונית הולכת וגדלה. כל פרויקט כזה שנהרס צריך לאכלס בשכירות את כל המפונים. דיברה פה אפרת על בת גלים. אני בשנה הקרובה צריכה לפנות יותר מ100 דיירים בבת גלים. כנראה שהשכונה לא תצליח לספוג את הביקושים האלה, וגם שכנתה קריית אליעזר לא תצליח, כי ראינו שגם היא אחת המוזכרות, אז יש לזה שני צדדים. מצד אחד יבנו עוד 460 יחידות דיור בשכונה, שכן ילכו לשכירות, וזה רק הפרויקט שלנו, יש עוד כמה פרויקטים בסביבתנו, וכל השכונה הולכת להתחדשות, אז הביקושים... חיפה בכלל משנה פניה. אנחנו חייבים לעבור הלאה. תודה רבה לגילי פייגלין ברנדס, ולעורך דין גלעד ברון שהייתם איתנו. תודה רבה. בשמחה. תודה.